רבותיי, תשמעו סיפור. פעם אחת נסע הבעל שם טוב במוצאי שבת קודש מביתו, ואימו היו שלושה מתלמידיו, רבי דוד ממילקויב, רבי דוד לייקוס ורבי דוד פירקוס, שלושה תלמידי חכמים ענקים. ואיתם נסע העגלון אל קסה. בלילה הראשון נסעו בקפיצת דרך כדרכם בקודש, אבל ביום השני טעו מן הדרך הנכונה. בתחלש דעתו של הבעל שם טוב, כי לא ידע על מה, לא גילו לו מהשמיים. למה הוא טעה. וייסעו בין סבכי היער וערפל שלט שם, עד אשר לא ראו כמעט את אור היום. ולאחתו להבדיל בין היום, בין הלילה, היה יער עבות, כן. כך טעו בדרכם כל השבוע, עד שהגיע יום שישי, והם החלו להצטער מאוד, כי לא ידעו איכן ישבתו את השבת. נסתלקו המוחין מהבעל שם טוב, והוא נהיה כאחד האנשים הפשוטים, והדבר גרם לו צער גדול. בפרט שראה שיום השבת מתקרב, עד שנרדם מרוב צער. ואמרו תלמידיו, אולי גלו לו את טעם הדבר בחלום, וגם כאשר קם משנתו, לא גילו לו שום דבר מן השמיים. והצער שלהם היה יותר גדול, הוא התמלא יגון והנחה. בחצות היום החלו להאיר להם פתאום פני תבל, מרחוק נראה להם איזה אור, בוקר, זורח. ואז הם שמחו, אמרו לבליבם, ברוך הוא ואור שמו, אתה נבוא לעיר נושבת, ולכל הפחות לא תהיה דעתנו מבולבלת ביום שבת קודש. ואיסור הלאה, והאור הלך וחזק, עד שבאו למקום שהיה כולו מלא אור. הם נשאו את עיניהם וראו בית קטן עומד באמצע היער, והם נכנסו אליו פנימה, ומה הם רואים? איש אחד עומד ליד הפתח עם גרזן. צורתו של האיש מגושם, והוא לבוש ככה בצורה מפחידה, רגליו יחפות, בלי ציצית, אין כיפה, אין כלום. וישאלו אותו אם אפשר להם לשבות את שבתם בביתו. ואז הוא אמר להם, אני לא רוצה שתשבתו בביתי, בגלל שהכרת פניכם, רואים בכם שאתם חסידים ומגידים, ואני שונא אנשים כאלה. ותמיד שניתי אתכם. אף פעם לא אהבתי אנשים בצורה שלכם. וגם אבא שלי ואמא שלי היו שונאים אנשים כמוכם. על כן, תסתלקו מהבית שלי. אני לא רוצה להביט אפילו בפנים שלכם. הם שאלו אותו, אולי יש בסביבה איזה מקום, יישוב, ללכת לשם. אמר להם, המקום האחר רחוק מאוד, ויקח לכם יומיים עד שתגיעו עם סוסים למקום ההוא. הם המשיכו להפציר בו שיסכים להכניסם לתוך ביתו, וישבתו אצלו ביום שבת, והפסקו לו, הם ייתנו לו כסף בעבור האכילה והשתייה, פי מאה מה שהוא יבקש. נאתר להם האיש, אבל אמר להם, אני רוצה להגיד לכם שאתם לא מתפללים פה בקול רם כמו שאתם רגילים, ככה חסידים, כי הערלים שפה יעבור לשתות אצלי, ואתם תגרמו שהם יברחו מהבית המזיגה שלי. לכם אתם מתפעלים במהירות כמה שיותר מהר. ואל תתפעלו לאט, כי גם אני רעב מאוד וצריך לאכול מוקדם בבוקר וגם בערב. בקיצור, אני רוצה תפילות מהירות. ואל תדקדקו במאכלים, כשרים הם,
כפי דרכי החסידים והכסילים, בלי דרירה, מה יעשו? הסכימו לכל התנאים, העיקר שישבו באיזה מקום. אמרו, אין בעיה. מה שאתה אומר, נעשה. לבל נשכח שהבעל שם טוב איבד את המוח, זאת אומרת, אין לו רוח הקודש, אין לו כלום. טוב, הם נכנסו לבית, ונחו מעט מתלאות הדרך. ואז בא הבעל שם טוב, ושאל את הבן אדם, אולי אתה יודע, אם יש כאן איזה נער או מקווה, שאפשר לטבול לכבוד שבת קודש? כאשר שמע איש את דברי הבעל שם טוב, התחיל לקלל אותו בקללות נמרצות, ואמר להם, זה סימן מובהק שאתה גנב וצבוע, והלך לקחת את החפצים שלו ולזרוק אותם החוצה. והן פיסו אותו בפיוסים את החנונים, עד שהוא נרגע ונתרצה להשאירם בביתו, ואמר להם, פעם אחרונה שאתם מבקשים ממני מקווה. ויהי האיש הזה לפלא בעיניהם, כי לא ראות בחיים שלהם איש מגושם ומזוהם כמו. גם בביתו הכל היה משונה, אין שם לא שולחן ולא ספסל, רק איזה ארבע יתדות נעוצות בארץ, ועליהם איזה חתיכת קרש, והיא משמשת במקום שולחן וספסל. וגם אין בבית חדר מיושב, חדרים חרבים, חלק סגורים, אין איש יוצא ואין איש בא. אפילו חיות, כן, חיות ועופות בית שהיו בזמנם, כן, עז בחוץ, כן, עופות. שום דבר. האיש הזה ערירי. כראותם את כל זרע עדה חזתם, וכאשר ראו כן תמו, אולי הודו, לא ידעו מה יהיה איתם, אולי ירצח אותם. טוב, השמש בא, והם לא רואים, הכוונה, התחיל השקיעה, והם לא רואים שום מחנה לכבוד שבת. רק רואים אותו הולך מזווית אחת לשנייה, ואוכל אבטיחים. ובדרך הילוכו הוא מנשב ברוח פיו, ומצפצף כדרך הערלים. עושה שריקות, כן. שורה ככה ואוכל אבטיח. ויתמעו האנשים ויראו יש את רעהו בחושבם, אולי האדם הזה בכלל לא שומר שבת כראוי. אך פחדו להוציא הגה מפיהם. לפני שקיעת החמה, לקח האיש חתיכת בד של פשטן בצבע שחור, ויפרוס על הקרש, ואחר כך הניח גוש שתית שחור, תחף בו אצבעו ועשה חור, שם שם נר, הדיק לכבוד שבת. אם הוא התפלל תפילת מנחה לידו, אך פתאום התחיל לקבל שבת במהירות בהבלעת התיבות, ובין רגע גמר את תפילתו. וכשראו כל זאת, גם הם קיצרו את תפילתם, כי הם פחדו, כפי התנאי שהתנאי מהם. לאחר התפילה ברכו אותו בשבת שלום, אך במקום תשובה של ברכה, השיב להם בקללות ובזיונות. וכשהתחילו לומר שלום עליכם, חירף אותם וגידף אותם עד שהם היו חייבים להפסיק. אז נטל את הכוס בשתי אצבעות, קידש בהבלעת התיבות, בדילוגים, בעוד הם עומדים ומכוונים את ליבם לצאת ידי חובת קידוש בראשונה. הפצירו בו, ביקשו שיתן להם יין לקדש. אמרו, תן לנו ליין לקדש, אנחנו רוצים לקדש בעצמנו. אנחנו נשלם לך. אבל איך שהוא שמע את זה, הוא קילל אותם וגידף אותם. ואמר להם, עוד פעם תבקשו ממני דבר כזה, אני אזרוק אתכם החוצה. אתם תכוונו לצאת רק בברכת קידוש שלי. כאשר גמר את הקידוש, פתח את פיו וגמר את רוב הכוס, והשאיר רק מעט בשולי הכוס. הגיש להם ואמר להם, שיקורים, אל תשתו הרבה. אחר מכן הניח על השולחן לחם שחור מעורב עם מורסן, זה היה לחם לא כל כך טוב. וכשדרשו שייתן להם לחם משנה, נתן לנו עוד איזה לחם כדי שנעשה המוצי. אמר להם, עכשיו אני זורק לכם כל החפצים בחוץ, תיזהרו ממני. וגם כלי הנטילה לא היה כשר למהדרין בעיניהם, אבל מה יכלו לעשות נגד רצונו? הרי הוא יזרוק אותם.
והוא חתך בעצמו את הלחם, ונתן לכל אחד פרוסת לחם לברך ברכת המוציא. ולא נתן להם לנגוע בלחם באומרו, ידיים מזוהמות ומאוסות לכם. הידיים שלכם מזוהמות. וכאשר ברכת, כן, כאשר ברכו ברכת המוציא, הגיש להם נזיד עדשים וכפות גדולות, הניח לפניהם. כן, הוא אמר להם שהם לא יחתכו מהלחם. הוא נתן להם לכל אחד פרוסה, אמרו שהידיים שלהם מזוהמות, כן. אז הוא חתך להם. כאשר ברכו ברכת המוציא, הגיש להם נזיד עדשים וכפות גדולות, הניח לפניהם ואמר, תאכלו. והוא בעצמו התחיל לאכול כשהוא כפוף על הקערה בראשו ורובו, ואכל כדרך הרעפתנים, מילא את הפה שלו עד שנשפך אוכל מתוכו וירד שוב לתוך הקערה. וכשהם ניסו לומר זמירות שבת, לא הרשה להם. רצו לברך ברכת בזימון, לא הרשה להם. הקירה להם כיס מלא מעות ואמר, זהו מזומן. ככה הוא אמר להם, אמר להם איזה כיס מלא, כן, מלא מעות, אמר לו, זה כיס מזומן. כן, הוא לא פירש, זה מה שהוא אמר להם, כדי שתקלו, שיהיה להם צער, שהם רואים כסף. הוא בלבל אותם כדי שלא יוכלו להבחין כבר בין שבת ליום חול. וכשהלכו לישון, נתן הבעל שם טוב בגד של אישה לשימו מרשותיו, ולתלמידיו בגדי שעטנז, ולא רצו לקבל ממנו, ואמר להם, אתם לא לוקחים ממנו, אני זורק אתכם. מהבוקר השכם, עוד לפני עלות השחר, ראו אותו כשהוא רץ כבר מביתו, כבר בביתו יחף וערום כמעט, מתפלל במהירות שאין כמותה, מזמר תפילת נשמת בזמירות הערלים השיקורים, בקיצור שהם ראו אותו, לא ידעו מה לעשות. טוב, הם היו חייבים להתפלל כמו במהירות, וביום שבת ירבה את האיסורים שלהם יותר ויותר, מאשר בליל שבת. בגיע הזמן הסעודה שלישית, לא רצת לתת להם כלום, ואמר להם, אתם זוללים וסואבים. לפני כמה שעות אכלתם, אתם רוצים עכשיו לאכול עוד פעם? מה אתם רוצים שאני אשחט לכם צאן ובקר? ומפני שלא היה להם ברירה, יצאו ידי חובת סעודה שלישית בדברי תורה, שאמרו בחשאי בינם לבין עצמם. אם צאת השבת, אמר להם, אתה מחויב, אני אנוכי לתת לכם עוד סעודת הערב. ואמרו בליבם, זה יוכל אכילה גסה ואנחנו נאכל סעודת מלאה ומלכה. בשעת הסעודה קינטרם בדברים. בקיצור, עד למחרת קינטר אותם, והם הלכו לישון מהארוחה הרביעית הזאת, הצטערו שהם אכלו איתו. כשעיר היום למחרת התפללו הבעל שם טוב ותלמידיו תפילת ותיקים, כדרכם תמיד, ומיד אחר התפילה רצו לנסוע לדרכם, אך הוא סגר את הדלת בעדם. ואמר להם, אני הכנתי הכל בשבילכם, והסעודה עומדת ומוכנה, שבו ויאכלו. רצו לשלם להם את דמי הסעודה, ואמרו, אנחנו לא רוצים לאכול. ואז התנפל עליהם, לקח מקל גדול, ואמר, מי שלא יאכל, אני ארוג אותו. מה אתם חושבים, שאני גזלן? אני הכנתי לכם ארוחה באדמות ששילמתם. עכשיו תאכלו. בלית לברירה התיישבו לאכול ונתעכבו בביתו עד הערב. בלילה פחדו לנסוע ביער. שאמרו, אז הם לנו שם גם בלילה הזה. למחרת עוד פעם עמד מול הדלת, אמר להם, תאכלו אם לא אני ארוג אתכם. וככה ביום שלישי, רק ביום רביעי נאות לקחת מהם את כל אשר להם, בעבור מחיר האכילה, אשר אכלו את סועמו, הוא אמר להם, אתם חייבים לי עכשיו כסף קצת, תביאו לי כל מה שלקחתם. בשעה שנפטרו מביתו, הלך עמם ללוות אותם החוצה, הם ממש פחדו, כי אמרו בליבם, בטח הוא רוצה להרוג אותנו, להרוג אותנו. והנה נפתחה פתאום הדלת, ואישה אחת אשר נראיתה כאישה עשירה יצאה מהחדר, ונקשה אל הבעל שם טוב. וכך היא אמרה לו, רבי, מבקשת אני מעט כבוד קדושתו לשבות אצלנו שבת זו. ענה לה הבעל שם טוב ואמר, שתי פליות לי עלייך. ראשית, איך את יודעת שאנוכי רב? ושנית, אם ידעת שרב אני, איך הנחת אותנו לבלות שבת קודש בצער גדול כזה? ואז היא אמרה לו, האם אתה לא מכיר אותי, אדוני מורי ורבי? ענה ואמר לה, לא. חזרה אישה ואמרה, לא, אני המשרת את שרה. גם לאחר ששמע את דברי האלה, לא הכיר אותה.
המשיכה להזכיר לו, זכור רבי, בשנה פלונית הייתי משרתת בביתך, יתומה עמוקת שכין הייתי, מלאה פצעים, ולא אבא ואמא, והרבנית הייתה מטפלת בי והייתה מגרדת את שערות ראשי בכל ערב שבת. פעם אחת סירבתי להביא לה את שערות ראשי תחת המגרדת וצעקתי מאוד מרוב כאב. ואז הרגזתי את הרבנית וציירתיה מאוד. ומרוב צער והתרכזות הקטע אותי מכה אחת על החיי. על הלחי, כן? והרבי ישב מנגד ראה את שערי ושתק. שמע את צעקת כאבי ולא מחה. אז יתרעם עליך הקדוש ברוך הוא כביכול בכבודו ובעצמו, כי עברת על הכתוב אלמנה ויתום לא תענון. והוציאו פסק דין בשמיים שאתה תאבד את חלקך בעולם הבא. כאשר התחתנתי המשיכה האישה בסיפור על האיש הזה שהוא צדיק נסתר, וראינו את פסק הדין על אז, הצטערנו מאוד ולא ידענו מה לעשות. אך לבסוף היתרנו בתפילה להשם, ועל ידי תפילתנו הפכנו את העונש וביטלנו את הפסק. ובמקום עבדת חלקך בגן עדן, כן, שאמרו לנו בשמיים שאתה תאבד את קדושת שבת אחת. אתה טענו שקדושת שבת אחת, אתה לא תקבל אותה, שאם אין עולם הבא. וזה חליפתו. כן? ובראותנו שאין איש בעולם שיפר לרבנו את קדושת יום השבת, גמרנו בדעתנו לעשות את זה בעצמנו. ובעלי שהוא צדיק נסתר, כיוון את כל הדברים כדי שאתה תגיע אלינו. ואתה בחלקך בגן עדן, בראש כמלפנים. כן, אתה תהיה עכשיו בראש גן עדן, ברוך השם, כמו שאתה היית תמיד. כשסיימה את דבריה האלה, חזרו לבעל שם טוב המוחים שנסתלקו ממנו, כן, הרוח הקודש שלו חזרה אליו, ונוכח לדעת שאמת דיברה. וחזר לביתם ושבת שם את השבת, בשמחה ובטוב לב, ושניהם חידשו הרבה חידושים בפרדס התורה. רבותיי, סיפור של עצמו מאוד מאוד קדוש. גם צדיקים עוברים תיקונים. וברוך השם, ברוך השם, יש לנו צדיקים כאלה כמו הבעל שם טוב הקדוש. חזק וברוך.